חודש אלול, ראש השנה, הימים הנוראים, זה ימים שהרבה פעמים אנחנו מרגישים קצת לחץ, אי נעימות מהם, אבל צריך לדעת שבאמת הימים האלה הם ימים קדושים מאוד, ימים של אור ושפע אלוקי שמתגלה ויורד בתוך הבריאה, בתוכנו, בתוך העולם. ולמעשה, בהתבוננות נכונה, צריך לדעת שבימים האלה אדם יכול לשנות את כל מהלך חייו. מכיוון שבכל ראש שנה דנים אותנו מחדש, דנים אותנו על כל המציאות שלנו, ועל ידי שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שאנחנו רוצים את קרבת השם, אנחנו רוצים להרגיש את האור שלו, את השפע שלו בתוך הלב שלנו, לחשוב עליו, להרגיש אותו, על ידי זה הקדוש ברוך הוא משנה את כל המהלך החיים שלנו. פירוש הדבר שבראש השנה זה אותו יום שאדם בתאריך א' בתשרי נברא האדם הראשון, לכן יש בחינה שאנחנו נבראים מחדש בכל ראש השנה. הכוונה, אנחנו יכולים לברוא לעצמנו אור ושפע חדש לגמרי, לקבל נשמה חדשה, כמו שאומר דוד המלך, לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.